בראש נפשם על מנת שאתה תהיה כאן, שהשבויים הנוספים יחזרו היום, ואי אפשר שלא לחשוב על זה, אבל בוא נחשוב גם רגע על היום שאחרי. בוקר שמיני עצרת, בו הזמן עצר מלכת, שועלים חיבלו בכרם, לקחו את הגוף אך לא את הצלם, ואז טוב. זה האומץ להפוך את הקשיים להזדמנות, מתחיל בצעד וממשיך למסע, מתחיל מאדם אחד עובר לאנושות כולה. יש 1,000 אנשים וחכים שהחמאס והצלב האדום נפגשו בעיר עזה, השחרור קרוב מתמיד. כלומר, בוודאות אנחנו צריכים להמתין גם לנקודה הזו. והדבר השני שהוא חשוב, זה אנחנו לא יודעים מה יעשה חמאס בהיבטים של תמונות. את החטופים הראשונים, את גלי וזיוי ברמן, את איתן מור, את מתן אנגרסט. אנחנו רוצים לראות, תראה את סבתא של אלקנה, איזו התרגשות, איזה מתח גם עדיין בציפייה. אלקנה לא צפוי להיות בפעימה הראשונה. והם בסדר, והם בדרך אלינו. אנחנו לא צריכים, אבל עוד כמה דקות, Air Force One. אנחנו שומעים את משפחת פוטסבוט, את רוחמה מדברת עם הבן שלה. בימים סמוכים, הם חוזרים והם צפויים לעבור כאן ממש בדקות האחרונים לרגע כל כך מרגש הזה. מואב בליאל בינתיים בחזרה אליכם. Thank you, Mr. President. Thank you, Trump. תל אביב ועל קו החוף של מדינת ישראל, הוא דיבר על הציבור הישראלי שיצא למאבק הזה. ואיזה הקלה, איזה יופי, בדרך הביתה, ממש. הנה הם נמצאים.